שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך לפתוח משתמש מקורי במיינקראפט בחינם. דבר ראשון שאתם עושים זה, אתם נכנסים לגוגל, מיינקראפט, אתם נכנסים עכשיו לאתר המקורי, פותחים בו משתמש, הנה שאתה מתחבר למשתמש שלי, לא חייב לשלם עליו כסף, כאילו אם אתם רוצים תהיו מקוריים, לא מקוריים פרוציים, אז not it being לא משנה, עכשיו, אחרי שפתחתם משתמש, אתם לא מנסים להתחבר מפה, אתם הולכים ל-Money Shafters, Squared, מה שזה לא יהיה, נכנסים לפה, לעמוד הבית, להתנתק, שנייה, אם הוא מחובר לפה, יופי, אני לא מחובר. אז אתם מגיעים לפה, עכשיו מה אתם עושים? אתם הולכים לדאונלוד, ומורידים את ה-Windows Launcher, את ה-Windows Proxy Client, ואתם מורידים את זה, לינק, את ה-0.14 מגה בייט. אתם מורידים, גוררים את זה לשולחן עבודה, או לאיפה שאתם רוצים ולהיכנס איתו למיינקראפט. עכשיו אני אראה לכם איך לעשות את זה יותר טוב. תחבר למשתמש לכם של המיינקראפט.net מפה. כמו שאתם רואים, אי אפשר להירשם פה. הנה, אני מחובר, תסתכלו. אני עושה manage server, אל תעשו את זה. אני לא יודע מה זה עושה, וגם ככה הסרבר הזה לא עובד. אז הנה, כמו שאתם רואים, יש לי פה סקין. יש לי פה סקין של שלד ושל זה. עכשיו איך אני משיג את הסקינים האלה? הקייפ זה כמו מה שיהיה לכם מאחורי הגב או משהו. תשתוק. כן. אז הנה, זה דבר מאוד יפה. אנדר קייפ. אנדר קייפ. בואו נחפש פה גם משהו שחור, יפה כזה. בואו נראה. זה טוב, לא? כן. ברור שזה טוב. אתם לוחצים פה עד to library, מחכים קצת. יותר זמן, 2 דקות. טוב, לא משנה, אתם נכנסים ל-Your Library, כאילו הספרייה שלך, של הסקינים. בוא נעשה רענון. אני רק רוצה לומר, זה הכניסה שנכנסתם תשמר לכם. אני פרמטתי את המחשב, בגלל זה היא לא נשמרה לי. אז כאילו אתם נכנסים, לוחצים על הסקין שאתם רוצים, וזה קובע לכם את הסקין. האינטרנט קשה לו להגיב, מה לעשות. טוב, אז עכשיו זה מה שיצא לכם, אחרי שהורדתם את הפרוקסי קליינט. אתם עושים אפל. לוקח לו קצת זמן לפעמים להיטען, זה לא אומר שהוא לא שווה, זה עדיין שווה מאוד, למה אתם יכולים להיכנס לסרברים של מקוריים חינם. הנה, נפתח לוג אין, נתק מהשני, חכה קצת, הנה, זה עדיין אותו מיקום, דאטה, נקודה מיינקראפט. טוב, אז עכשיו הולכים לסינגל פלייר. לא משנה איפה אני הולך, מולטיפלייר. עשיתי כבר מדריך על איך לפתוח שרת בקיט. אז מחקתי את הבקיט הזה, הנה בקיט אחר. שנייה, אני אראה לכם סתם בסרבר פרוטיטס, אני אשים פה רק מקוריים, וסוכלו שאתה יכול להיכנס. אונליין מוד, הנה אונליין מוד, אני אעשה פה טרו, ורק מקוריים יוכלו להיכנס לשרת. בואו נריץ את השרת. ניכנס למאצ'י. סרבר 5.1
173.33. הנה, הסרבר לא עובד. תנו לזה להתראה. רגע. הנה. רגע, נראה לי שכבר שמתי פה. בוא ניכנס פעם סרבר פרוטיטייס. פרוטיטס. ושמתי ממש ככה. טוב, לא משנה, אני הרסתי קצת הסרבר הזה. זה גם סרבר אחר, מי ששם לב. זה סרבר עם מעלות אחרות, אז קיצר, זה המשתמש מקורי פרוץ. מי שרוצה עזרה, אני אתן קישור בצ'אט של האתר ושל הסקייפ שלי. אז בהצלחה, ונקווה שהבנתם. ביי. עכשיו תגיד, אתה מעלה סרטון ליוטיוב? אם אתה